המוחמד שהיה איתנו, המרכזי, היה בן אדם באמת לא יציב. מה זה אומר לא יציב? לא יציב זה בן אדם פסיכי. אתה לא יודע, אתה לא יודע איך הוא קם בבוקר ואיך הוא הולך לישון בלילה. הוא לא מאוזן. זה כאילו היה אפשר לראות עליו הרבה פעמים שהוא מתחבט בתוך עצמו, ופעם הוא שמח, אחרי שעה פתאום הוא צועק. והיינו פשוט מפחדים, מתים מפחד פשוט ליפול על איזה יום שהוא עצבני, ומספיק המשהו הכי קטן שקורה, אז פתאום בא לו רעיון לתת לך עונש. כמו מה? לקחת מקל ולקשור אותנו ככה למקל, ככה, ולשים לנו את בפה ולקשור לנו את הפה, ולא לדבר ולא להישען על כלום. וכמה זמן ככה? פעם יום, פעם יומיים, פעם שבוע, פעם... ככה? היינו יכולים לדבר רגיל, לדבר בינינו, אני שלומי ואנדרי מדברים סתם על משהו, ואחרי שעה שאנחנו מדברים, הוא יגיד, מה, למה אתם מדברים? אמרתי לכם להיות בשקט, יאללה, לכו כל אחד, כל אחד למזרון, אין לכם שירותים, אין לכם ככה, אין לכם... כאילו... הוא היה חולה על השליטה הזאת. סדיסט, פשוט בן אדם סדיסט. כן, זהו, זה היה... זה היה ככה. זה האיש. הם קראו לו מוחמד חדודים, ולא ידעו ששמו האמיתי הוא עבדאללה אל-ג'מאל, בעל הבית שבו הוחזקו, פעיל חמאס, שעבד גם כעיתונאי וצלם ברשת אל-ג'זירה. זה האיש שהפך את חייהם של שלושת החטופים לגיהנום. הוא לא אהב את כולנו, אבל את אנדרי הוא היה יותר משפיל אותו, והוא היה יותר מדבר עליו, והוא היה אומר, אותך נקבור בעזה, אותך נשים פה, אותך נביא לכלבים, שיוכלו אותך הם, נזרוק את הגופה שלך שמה. דברים שהיו, כן. אבל נגיד בסיטואציה כזאת של השפלה מכוונת של אנדרי, יש משהו שיכולת לעשות בשבילו אחרי? אין. מה אני יכול לעשות? סגרו אותי, לקחו אותי, שמו אותי ברכב אחר, משם לקחו אותי כבר למקום אחר, ושם פגשתי את שלומי ואת אנדרי. שלומי זיו ואנדרי קוזלוב עבדו שניהם כסדרנים במסיבה. שניהם נחטפו באותו רכב לעזה. ואין לך שום סיכוי לדעת שאלה הולכים להיות האנשים הכי משמעותיים בחיים כן. שלך בשמונת החודשים. יותר מזה, שלושה ימים ראשונים אפילו לא דיברנו. לא ראיתי אותם, שלושה ימים לא ידעתי איך הם נראים. כי מה? כי אנחנו עיניים קשורות. שלושה ימים שלא מורידים ממך את כיסוי העיניים? שלושה ימים שמורידים את הכיסוי רק מתי שאתה הולך לשירותים, ורק מתי שאתה אוכל. כאילו, לשתות הם היו פשוט מביאים לך מים, עיניים מכוסות. בשלושה ימים אתם לא מדברים. שלושה ימים פחד אימים, כאילו, שאנחנו אפילו לא מבינים מה קורה. אתה זוכר את הלילה הראשון? זוכר את הלילה הראשון. בכית? לא, בלילה הראשון לא בכיתי. נרדמת? ישנתי המון. באמת? הצלחת? אתה לא רוצה להיות חלק מהסיטואציה, אתה לא רוצה להיות מחובר לסיטואציה. אתה מבין שאין לך תפקיד פה בכוח הרי, אין לך איזשהו משהו שאתה צריך לעשות. אתה שם את עצמך באוף, כאילו לחלוטין. אתה באוף. אבל אתם כן באותו חדר? באותו חדר. ששם לא היה מזרוני או משהו, שם היינו... על הרצפה. שם היינו על הרצפה, כאילו רגליים קשורות, ידיים קשורות מאחורי הגב. לא הפוזיציה הכי נוחה לישון בה. הייתי שם את הכתף אחד על הקיר ואחד על הרצפה, ואת הראש הייתי מסדר באיזו צורה מסוימת, ורק ככה כאילו הייתי נרדם. ככה עם הידיים קשורות מאחורי הגב שלושה ימים? כן. מה קורה אחרי השלושה ימים האלה? אחרי השלושה ימים מוציאים לנו כיסוי עיניים, את הידיים מעבירים לנו לקדימה. אבל עדיין אזוקות. עדיין אזוקות. ורגליים? ורגליים גם אזוק. כמה זמן ככה? חודשיים וחצי. חודשיים וחצי, כן. כאילו עוד שהיה את העסקה הראשונה... עוד הייתם ככה. עוד היינו קשורים, כן.